דגן, צ'יז. צ'יז. לא. לא. צ'יז. לא זה. לא. בובו? מה בובו? תן נשיקה. וואו. עבר הבובו? זהו? עבר הבובו? דגן, מה קרה לבובו? שמעת ילד? שמעת ילד צועק בחוץ? אמא. לא, זה הרוח עושה רעש עם הדלת. אמא לא באה, אמא עדיין בעבודה. אמא. אמא בעבודה. דגן, תפתח פה. תפתח, גדול גדול. מה זה, לשון? לשון שלך? כן? איפה חותם? איפה החותם? הנה החותם של דגן. איפה גבה? גבה. נכון. נכון. ואיפה סנטר? יופי. וצוואר? יופי. ולחי? יופי. ושן? וואו. נכון. נכון מאוד. יופי. זה צ'יז. צ'יז. תגיד ביי ביי. ביי. ביי ביי. תן נשיקה באוויר. נשיקה באוויר. יופי. ביי ביי. ביי ביי.